טוב, אז אני יהודה ברקן, מספר אישי, 491246, ואני נמצא במקצוע הזה שנקרא קולנוע, למעלה מ-40 שנה. שמח להודיע לכם שמצאתי את האולפן האולטימטיבי. תחת קורה גג אחת, אתה מוצא גם את הנושא הזה שנקרא התרגומים. אתה מביא מה שנקרא סרט באנגלית, או אתה מביא סרט בצרפתית, או אתה מביא סרט בעברית, והם מתרגמים את זה לאנגלית, צרפתית, כולל סינית. כן. אחר כך ליד זה ישנו מה שנקרא עוד אולפן שבא ומטביע את מה שתרגמת, כותרות, מה שנקרא תרגום בגוף הסרט. גם את זה הם עושים. והדבר השלישי זה המחירים שבלי שום ספק מחירים שמפתיעים לטובה. אבל זה כעין וכאפס לעומת העניין שנקרא היחס. איזה יחס. והשם, איזה שם, דנה טרנסלייטורס. אני יודע, זה קשה, דנה טרנסלייטורס. עכשיו תקשיבו, זה אולי קצת לא נוח בשיניים, אבל אחרי שאתה מקבל את התוצאה, חגיגה לעיניים. ועל כך אני רוצה להודות לדנה, שבזכותה באמת אנחנו מקבלים את השירות ואת היחס ואת ההבטחה, שכמו שאני קיבלתי יחס נפלא, גם אלה שיבואו אחריי יקבלו יחס כמוני. והייתי רוצה ברשותך לסיים באיזשהו ציטטה מתוך הסרט אבא גנוב אחד שהולך ככה. אני מסתכל על בן ואומר לו, בן, אנחנו לעולם לא ניפרד. ועלייך אני מסתכל דנה ואומר, וגם איתך, אני לעולם לא אפרד, תודה להישמע.